חדשות ספורט, יום רביעי 11 באוקטובר, חג שמח. ארגנטינה העפילה למונדיאל עם ניצחון חוץ 3-1 על אקוודור. איברה אחרי 38 שניות העלה את אקוודור ליתרון 1-0, אבל שלוש שער של מסי, דקות 12, 20 ו-62, העניקו את העלייה למונדיאל לארגנטינה עם ניצחון חוץ כאמור 3-1 על אקוודור. כדורגל, ארצות הברית לא תשחק במונדיאל אחרי הפסד במשחק החוץ של ארצות הברית 2-1 לטרינידד וטובגו. כדורגל, סוריה לא תשחק במונדיאל אחרי שהפסידה במשחק החוץ של סוריה 2-1 לאוסטרליה אחרי הערכה. כדורגל, צרפת העפילה למונדיאל. כדורגל, פורטוגל העפילה למונדיאל עם ניצחון 2-0 על שווייץ. כדורגל, שוודיה תשחק בשלב הפלייאוף על העלייה למונדיאל למרות הפסד 2-0 להולנד. כאמור, שוודיה תשחק בשלב הפלייאוף על העלייה למונדיאל למרות הפסד 2-0 להולנד. כדורגל, הולנד לא תשחק במונדיאל. כאמור, צרפת ופורטוגל העפילו למונדיאל אתמול. צרפת ניצחה 2-1 את בלרוס. כדורגל, אמיר תורג'מן הוא מאמן מועדון ספורט אשדוד. כדורסל, עודד קטש הוא מאמן נבחרת ישראל בכדורסל. כדורסל, היום הפועל ירושלים תפתח את משחקיה ביורו קאפ עם משחק חוץ, בליטא, שעה 6 בערב, שידור ספורט 1 מול לטקה בליס. שעה 6 בערב שידור ספורט 1, הפועל ירושלים תפתח את משחקיה בליטא, נאחל המון בהצלחה להפועל ירושלים, 6 בערב כאמור שידור ספורט 1. עד כאן חדשות ספורט, חג שמח לכולם ולהתראות.